טוב, אז שלום לכולם, כאן דניאל, ולפני שאני מתחיל את הסרטון, רציתי רק להסביר קצת על הסרטון, על איך שהוא הולך להיות בנוי, ועל מה שקצת קרה איתי בזמן האחרון. אז בכמה שבועות האחרונים היה לי קצת סיבוכים ודברים אישיים עם בית ספר ומשפחה, אבל הכל הסתדר. הכל בסדר עכשיו. לשרת הפרלמנטום היה גם קצת זמן לא קל. השרת היה מחובה במשך משהו כמו 4 ימים. ולפני זה עוד. אבל שוב, אנחנו עובדים על לסדר את זה. אז הכל יהיה בסדר. וגם משהו שכבר נמשך יותר מחודש זה יש לי בעיות באינטרנט. גם את זה אני עובד לסדר, החלפתי ראוטר, בא כבר טכנאי, בדק הכל, עובדים על זה בקיצר. אין לי מושג מה קורה שם, באמת אני לא מבין בדברים האלה, אבל אנחנו עובדים על זה, אז בסדר. עכשיו על הסרטון. השתי קליפים הראשונים שאתם הולכים לראות זה קליפים שצלמו לפני בערך שבועיים וחצי, אז אל תצפו לדברים עדכניים, אבל הרגשתי שזה דברים חשובים מספיק כדי שאני אכניס אותם בסרטון ולא סתם יוציא אותם. ומה שהולך לבוא אחרי זה זה סרטונים שצולמו היום, אז כן, תהנו. שלומות לכולם, כאן דניאל ואני בשרת הפרלמנטום, אף אחד לא מחובר. אני לא מתפלא, השעה 3:30 בלילה, בבוקר יותר נכון. וואו, באמת שאין לי חיים, אני לא יודע מה אני עושה עכשיו, אבל הלכתי עייף כאלה איזה 20 דקות, ו... יש פה בסביבות ה-260 סקלטונס עכשיו. יש לי FPS דרופס כשאני מסתכל עליהם, 17 FPS לעומת ה-30 FPS שאני מקבל כשאני לא מסתכל עליהם. קיצר, אני הולך לפוצץ את האמא שלהם עכשיו עם פושן, נראה מה התוצאה. עכשיו, 1 FPS, 6, 13, 17. אוקיי, הנה זה עולה. סקלטונס הלכו כפות. אני לא רואה כלום. אם אני אסתכל למעלה, אולי אני... כל כך הרבה אקספי. אומייגאד. אני פשוט אתן לזה לזרום. טוב, אז האינבנטור יש לי להתפוצץ בקשתות. נתחיל קצת לחבר אותם. קצת לצמצם לנו את האינבנטור. אופס. אי אפשר לחבר 3 בורז. מה אתה מפגר, דניאל? ילד אוטיסט. נראה, נאסוף את מה שנשאר. וואו. טוב, אז זה העלרתי מרמה 17 לרמה 36. נלך להיב כאלה עוד קצת זמן ונראה מה יצא מזה. חולני מה שהולך פה. טוב, אז ככה, דיברתי עם עידו והוא אמר לי להרוג את כל הכבשות חוץ מ2. אז רציתי לצלם את זה כי זה הולך להיות מדהים. יש לי לוטינג 3 על החרב, וכן, הכבשות האלה הולכות לפקוט.
להתעורר בבוקר לניחוח המסריח של הכבשים המסריחות של עידו, שכבר ביקשתי ממנו לפנות לפני איזה חודש, והוא עדיין לא עושה את זה בגלל שהוא עצלן מסריח והוא מוצץ פולפולים ואני עושה לו אנסאב. בן סונה. לא סתם אני אוהב את עידו. עידו. אל תשאלו מה עובר עליי. עכשיו אחד בלילה, אני בעצמי לא יודע איך לענות לכם. עזבו, אני מוזר. בקיצר, פרלמנטום. עידו פינת הווילג'רס. אין לו כלום יותר. ריק. אני עובד על פרויקט חדש. זה לא המדרגות, כן, המדרגות זה סתם, כאילו, מדרגות. הפרויקט בכללי, את זה אני צריך לשפר. זה. כמו שאתם רואים, יש פה תצפית מעולה על כל האזור מסביב למה שהולך פה. זה הולך להיות מגדל שבתוכו אני עומד לעשות דברים. אני לא אגיד לכם איזה, כי זה קצת יהיה ספוילרים, אבל זה הולך להיות מגדל מאוד מגניב. אגב, שדרגתי את החווה קצת. כשאני אומר שדרגתי, אני מתכוון, לא באמת שדרגתי, פשוט קצת חסכתי יותר ברדסטורם. אולי אני אראה לכם. לא, בעצם זה משעמם. בכל מקרה, הרגנו כבשים, החזרנו את הכבשים, עידו החזיר את הכבשים. אני צריך רעיונות למה אני הולך לעשות פה האזור הזה, המדהים הזה. אני רוצה לבנות פה משהו. ואני צריך רעיונות על מה. חשבתי להרחיב את החלק הזה, את כל הקטע הזה של איפה שהחיות נמצאות, החווה עצמה, להרחיב את זה לפה, ואז לחלק את זה, יעני, לחלקים. אבל לא יודע, זה נראה לי פשוט מדי, אני רוצה משהו מגניב, כך זה, לעשות פה כזה משהו גדול ומפואר ומגניב ויפה אני פשוט כאילו, אחד בלילה, אני לא יודע מה אני עושה, אני לא יודע מה אני עושה עם עצמי, אני פשוט אעשה כאילו. וואו, אני שכחתי שיש לי ארמור, וואו. אתם רואים, אני פשוט לא מתפקד, וההורים שלי רוצים שאני אעשה 5 יחידות מתמטיקה, אתם מבינים מה זה? אני, סבבה מה, אני פאקינג, אני לא בן אדם אפילו, ואני צריך ל... זה הסרטון הכי מוזר שעשיתי אי פעם. זאת אומרת, זה הסרטון שמכליל אותי בתור הבן אדם הכי מוזר שראו אי פעם. אני חושב שאני אפסיק פה בשביל לחסוך לכם את הסרטן. לחסוך לעצמי את הסרטן.